האם זה נכון? אתה לא יכול לדמיין במחשבה אין סוף. נכון? אתה חייב לחשוב על משהו מוגדר. עכשיו, לא יצויה... אתה חושב שאתה מדמיין אין סוף. אתה לא מדמיין את כל האין סוף. אתה יכול לדמיין חלק מהאין סוף. אבל הרבה אנשים ש... אתה מדמיין את זה. לא יודעת מה להגיד. אתה יודע מה זה אין סוף. לא. האם את מסוגלת לדמיין את כל המספרים? לא. בטוחה שזה המשמעות של... האין סוף הוא הרבה יותר מופשט מכל המספרים. האין סוף זה ההיעדר של המספרים. האם את מסוגלת לדמיין את כל המקום? לא. האם את מסוגלת לדמיין את האין מקום? ברור שלא. אבל רוב האנשים חיים באיזושהי הכחשה ומנהלים את החיים שלהם כאילו הם פה לנצח. הם באמת פה לנצח. פה. פה, לנצח. לא, הם לא פה. לא, את פה לנצח. פה? פה, במקום פה. פה את לנצח. לא בטוח. אני אומר לך שבטוח. מהצד של האין מקום, זה אומר שזה נכון. מה שדיברת עליו בהתחלה של להגדיל את העני ולהגדיל. כי בעצם אני לא אהיה פה באותה וריאציה. תלוי מה זה מגדירים אני. מי זה אני ומאיפה מסתכלים עליו. כי מצד השורש של המציאות, שום דבר לא משתנה אף פעם. כל המצבים קיימים בו זמנית כל הזמן. את נמצאת פה ופה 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 ופה. תמיד כל הזמן, בכל רגע וכל מקום. את, בכל המקומות... כשאת אומרת, האם אני אהיה פה לנצח, נכון? תגדיר את המילה אני. תגידי שאני זה הגוף שלך, נניח. אני לא אגיד, כי אני לא... נניח, לצורך הגדרה, נניח שאת זה הגוף שלך. אז כן, הגוף שלך יהיה פה לנצח. גם בעוד 10 שעות. אסביר לך למה. כי מצד האחדות של המציאות, את, הגוף שלך, נמצא פה ופה ופה ופה. עכשיו, מצד השורש של המציאות, מצד ההיעדר של המקום, מצד האחדות, את כרגע נמצאת בכל מקום... וגם היית פה כבר טריליון שנה אחורה, וגם טריליון שנה קדימה. במקרה גם היא נמצאת פה. במקרה גם זה נמצא פה. במקרה גם אני נמצא בכל מקום. והכל פה זמנית. למה במקרה? לא, כדי שלא תחשבי שרק את נמצאת פה לנצח. גם אנחנו נמצאים פה לנצח. בגלל שזה אחד, כי המהות של זה זה שהכל אחד. בגלל שזה אחד, אז הכל נמצא בכל מקום, בכל זמן. הכל, גם הפיל נמצא פה עכשיו. מצד האחדות של המציאות אין הבדל בין פיל לאוויר. זאת אומרת שיש פה גם פיל וגם אוויר. מצד האחדות של המציאות. אתה מדבר על תודעה בעצם? מה זאת אומרת על תודעה? הדבר שקיים בכל מקום, בכל... לא, על מה שקיים מחוץ... אני מדבר על הדבר שבתוכו נמצא המקום. שהוא מכיל גם את המקום בתוכו. אני מדבר על השורש של הכל, על המהות של הכל, על ההוויה של הכל. שזה אלוהות בעצם. שזה אלוהות. זה לא אלוהות, אני לא נותן לו קרדיט יותר מאשר לכיסא. למה? כי אני לא מבדיל בין ההוויה לבין הדבר. כי בעיניי זאת ההוויה. מה ההגדרה של ההוויה? ההוויה היא זו שממלאה את הכל. אבל אם מבחינתי הכיסא הזה נמצא בכל מקום בכל זמן, אז הוא ההוויה. ומבחינתי, אם היד שלי נמצאת בכל מקום בכל הזמן, אז גם היא ההוויה. זאת אומרת שה... עכשיו, מצד אחד, כיסא ויד, שתי ישויות שונות. אבל מצד שני, אם תתבונני, את תביני שזה נמצא בכל מקום ובכל זמן, שזה ההוויה עצמה, וזה נמצא בכל מקום ובכל זמן, זה ההוויה עצמה, ואין הבדל בין אחוז לנפרדות. זה שני צדדים של אותו מטבע. זאת אומרת, כל מה שסיפרו לך על אלוהים, נכון לגבייך, וכל מה שנכון לגבייך, נכון אליו. אל תתני לו קרדיט ואל תקחי קרדיט. איך עושים את התהליך? על ידי מה שאני אומר, מה שאני חושב, על ידי שאלה. האם זה נכון או לא נכון? אם זה נכון, ותביני את זה, תחווי את זה. ואם זה לא נכון, תדעי שזה לא נכון. אבל אני אומר שאם תשאלי, תחווי שזה נכון. מה זה תחווי את זה? כמו העבודה של בעל מקלטי, לא? אין לי מושג מה העבודה שלה. לא מכיר את העבודה שלה. אז זה, מי זה תראו, את זה מסכים פה. אני אומר... אם זה המציאות, כן או לא, אם אתה בטוח, נדע. לא, אבל יכול להיות, בסדר, אתה ברור. בסופו של דבר אתה אמור לחוות את זה, כי אם זה נכון אתה תחווה את זה, אם אתה מאמין בזה אתה לא תחווה את זה, אם אתה מנסה לשכנע את עצמך אתה לא תחווה בזה, אם אתה מנסה למלמל את זה, אם אתה מאמין לי אתה לא תחווה את זה, אם אתה תתבונן בזה וגם ברגש שלך תסתדר עם זה וגם בשכל שלך תסתדר עם זה וגם בכל יכולות ההכלה שלך, באותם כלים שאתה מבין שאתה קיים, באותם כלים תבין שזה אחד, אז אתה גם תחווה את זה. אבל למי שלא, זאת אומרת, למי ששמע את זה בצורה שבה אתה אומר את זה פעם ראשונה. אוקיי? הוא רוצה לקחת מזה איזשהו כלי ליום המחרת ולהתקדם עם זה. אז לעשות את זה בצמצומים, בקטן. כל דבר וקטן, כל תהליך ותהליך, לשאול את עצמך, זה משנה, זה לא משנה, זה באמת ככה, זה לא באמת ככה.
אם תעשה את זה מספיק פעמים, בסוף אתה תבין שהכל אחד ותרגיש את זה. אם אתה כמו טיפש תמשיך לסבול בלי להבין למה אתה סובל, ותרצה דברים בלי להבין למה אתה רוצה אותם, אז בסדר, מה לעשות? אבל אם אתה תנסה להבין, רגע, למה אני סובל, מה אני רוצה? ברור שאם אני שואלת את עצמי הרבה על רצונות, למה אני רוצה ולמה אני רוצה, ואני מבינה שאני לא באמת צריכה את הדבר ולא רוצה את הדבר, זה לא... אוקיי? אז עובדה שזה עובד לך. ואם תעשי את זה מספיק, בסוף תגיעי גם לזה. אז תרצי. אבל למה את רוצה? למה את רוצה לרצות? למה את רוצה לרצות? למה אני רוצה לרצות? מה, כן. דיברתי של הרצון, אז זה כאילו התפתחות. קודם כל, זה מה שניסיתי להסביר קודם. מה אמרתי לך על הלא משנה? אמרתי לך שזה כן צריך שיהיה דרמה. לא אמרתי לך? כן. למה? כדי שיהיה לך את ההתפתחות, שיהיה לך את הדינמיקה. אבל זה רק אחרי שתביני שזה לא משנה, כי אם תחשבי שזה משנה, זה יאמלל אותך. המחשבה שזה משנה היא זאת שמאמללת אותך. המשנה, השניים, השינוי זה מה שמאמלל אותך, זה מה שיוצר לך את הזגזוגים. אם כולם מסכימים, אז עכשיו נעשה הפוך. יאללה, נו, תגידו משהו, אני אגיד לכם את ההפך. מה זה כולם מסכימים? אם כולכם מסכימים, עכשיו אני אוכיח לכם שכל מה ש... טוב, עכשיו נעשה הפוך. אם כולם הבינו, תסבירו לי למה מה שאמרתי עד עכשיו לא נכון. וכדי לעשות את זה יותר קל, אז למה רק מי שהבין, למה האינדיקציה להבנה, זה רק אם אתה מסוגל להסביר למה ההפך הוא הנכון? כי אחרת אתה עדיין חושב שזה משנה. כאילו, תחשבו שעכשיו הייתי יושב פה מההתחלת השיחה, ואומר את ההפך המוחלט. הייתי אומר, תקשיבו, יש איזה דבר אחד שהוא משנה, ושזה כן משנה, וזה רק משנה, וכל דבר תחשוב מה משנה לך, משנה, משנה, משנה. עכשיו, מצד האמת, שתי ההרצאות האלה נכונות באותו מידה. כי אם לא, אם אתה לא מבין, אם מישהו לא מבין שההפך של כל מה שאמרנו עכשיו נכון באותו מידה, זה אומר שעדיין עוד לא קלט שזה לא משנה. עדיין אני חושב שזה משנה, אם זה משנה או לא משנה. למרות שמצד האמת בתכלס, את כל ההרצאה שלי בכלל אפשר לעשות אותה הפוך, אחרי מה אמרתי? אמרתי ששום דבר לא משנה. אבל מצד האמת, מה אמרתי כל ההרצאה? שיש משהו אחד שהוא מאוד משנה. ומה הוא? להבין שזה לא משנה. אז אפשר להסתכל על זה משני צדדים. אפשר מצד אחד להגיד, וואלה, משהו לא משנה. מצד שני, אמרתי, תדע לך, זה מאוד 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 חשוב, מאוד קריטי, הכי קריטי בעולם, שתבין שזה משנה. שאין הבדל בין...